שלום חברות יקרות, השום ילמד לסרוק סוג עמודים וואי הפוך או מזלג הפוך. סורגים חמש שני שרשרת כדי לתת גובה לשורה. 1, 2, 3, 4, 5. מסובבים את החוט פעמיים על המסרגה ועם האצבע מסתרים את החוט. מכניסים את המסרגה על העין הבאה, תופסים חוט ומוצאים דרכה. תופסים חוט ומוצאים דרך שתי לולאות. מסובבים חוט על המסרגה ומכניסים את המסרגה בעקיפה של עין אחת. תופסים חוט ומוצאים דרכה. וממשיכים לסרוג 2-2 עד סוף העמוד. העמוד הראשון מוכן. סורגים שתי משרשרת. 1, 2. מסובבים שתי סיבובים על המסרגה ומכניסים את המסרגה לעין הבאה. תופסים חוט ומוצאים דרכה. תופסים חוט ומוצאים דרך שתי לולאות. יש לנו שלוש לולאות על המסרגה. מסובבים חוט על המסרגה, עוקפים עין אחת, ומכניסים את המסרגה לעין הבאה. תופסים חוט ומוצאים דרכה. יש לנו חמש לולאות על המסרגה. ממשיכים לסרוג 2-2. מוכנים לנו כבר שתי עמודים. כך ממשיכים לסרוג עד סוף השורה. כמעט סיימתי את השורה. עכשיו נשאר רק לסיים את השורה בצורה סימטרית. סורגים חמש שני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, וסורגים עין שטוחה בסוף השורה. וכך נראית שורה של עמודי מזלג הפוכים או עמודי וי הפוכים. להתראות בשיעור הבא.